3, 2, 1, בהצלחה לכולם. בהצלחה! בשנת 2006 הקמתי את משכן היזמות. משכן היזמות הינו ארגון שמעסיק אנשים עם מוגבלויות וצרכים מיוחדים. פיתחנו תוכניות חינוכיות ופרויקט שנקרא כולנו יכולים, ידע זה כוח. נפצעתי כתוצאה מתאונת דרכים, נפצעתי ברגל שמאל, כתף שמאל, אגן שמאל. עברתי מספר רב של ניתוחים כדי לשקם את הפגיעות. בעצם הנכות שלי מגבילה אותי בהליכה, כמובן שאני לא יכול לרוץ. אני מתהלך עם קאב. בעבר הייתי גם על כיסא גלגלים. לאחר התאונה גיליתי שהחברה, האנשים מסתכלים עליי בצורה כזאת שמרחמת, בצורה מוזרה, רואים בי כאדם נכה. בפרויקט שכולנו יכולים, התלמידים מסתכלים דרך משקפיים שלנו, הנכים, ומתנסים הן בישיבה על כיסאות גלגלים, הן בכיסויי עיניים, הן בהבנה של מה זה להיות אדם בעל מגבלה פיזית, מגבלה קוגניטיבית, אבל הכל בצורה חווייתית, הכל בצורה שהיא כיפית לתלמיד. אותם אנשים שמעבירים את הפעילות בכולנו יכולים, זה אנשים שנפצעו כתוצאה מתאונות דרכים, מפעולות איבה, אנשים שנפגעו בצבא, אנשים שנולדו לנכות, ואנשים עם צרכים מיוחדים. בתוכנית ילדים ללא מוגבלויות מקבלים את ההזדמנות לחוות את חוויית ההתמודדות עם המגבלה באופן בלתי אמצעי, יחד עם הסבר ושיחה על הדברים המשמעותיים בתוך ההתמודדות הזאת מפי האנשים עם מוגבלות עצמם. וכך החוויה מקבלת ממדים מורכבים, גם ממדים רגשיים של התנסות אישית וגם ממדים של ידע וקוגניציה. התהליכים המשולבים האלה של שיח מצד אחד וחוויה מצד שני הופכים את החוויה למאוד משמעותית, כזאת שתחתם אצל התלמידים שעוברים אותה ותהיה החיסון הכי חשוב נגד דעות קדומות, בין אם אתה מוגדר עם מוגבלות ובין אם לא. לכולנו יש חולשות והתמודדויות, ואנשים עם מגבלה שמראים שהם יכולים להתגבר עליה נותנים המון כוח גם לסיטואציות אחרות בחיים. לא סתם קראנו לפרויקט הזה כולנו יכולים, כי הבנו שאם אנחנו יכולים להעביר את המסרים ואת הכוחות ואת מה שאנחנו הצלחנו למרות המגבלה ולמרות מה שקרה לנו בחיים, ולהעביר אותם לאותם תלמידים כדי שהם ישיגו את אותם מטרות בחיים שלהם, וגם כמובן שיקבלו אותנו ושהבינו שהאדם עם הנכות הוא אדם ככל אדם.